מה שאתה אחרון שהוא ילך לזה. מילות פתיחה מדוקטור יהודה מורלי. לפני חודשיים פגשתי פה אתיאן דבל, רצינו שהברניס שלו יהיה במיני פסטיבל שאנחנו מארגנים פה. והסתובבנו בזה שעה בכל האוניברסיטה, בכל החללים, בחדר המרות, וחיפשנו בחניות, איפה הוא יסרק את הברניס. וזה היה כזה שעה מאוד, מאוד סוערת, איפה צחקנו, דיברנו עם הרבה התלהבות, וממש לא התייחתי שאיכשהו הברניס זה יהיה בתנאים כל כך קדים. אתיאן דבל זה לא היה מישהו שיושב, מישהו שחוזר לבין מבנה שכבר מוכן. כל הצגה שהוא עשה זה היה ליצור עולם חדש לגמרי. ומישהו שממש כמו אכפתקן כזה, שמישהו לבן שולר בכביש שאף אחד לא לקח. וראיתי את הלורנדה שלו וראיתי את המרפסת שלו, והמרפסת שלו זה היה אחד מהמרפסות הכי יפות והכי חדשות שאני מכיר. מימון מאוד מאוד חדשני. וזהו, אם היה פה בישראל מין מקום כזה של מחקר, קצת מחקר, ברור שאתן דבר, הכוכב, כוכב, כל מה שהוא היה עושה זה לבנות שיטה אחרת לגמרי. אנחנו באמת רוצים לעשות השנה הבאה איזה מין משהו יותר מכובד לאתיאן דבל, לראות כל היציאות שלו, אבל בינתיים נקרא את הברניס הזה, שאני בטוח שיהיה אחד מהיצירות הכי יפות שלו. נו, שלום. רק רציתי להגיד כמה מילים על
כל העניין של ההצגה שבעצם אבא עבד עליה בשנה האחרונה והוא השיג את השחקנים שיושבים פה היום שבעצם היו עזרו לו לעשות את מה שהוא הצליח לעשות אבל לצערנו הוא חלה והוא לא הצליח להשלים את המחזה ולהעלות אותו מה שעושים פה היום זה חלק בתור, תתקנים אותי אם אני טועה, בתור איזה מין, בתור חזרה בעצם עושים הצגה, זאת אומרת הצגה בתור חזרה, פחות או יותר, לא? אנחנו מנסים לשחזר חזרה. לשחזר חזרה. עכשיו, אני הבאתי כמה דברים שאתם רואים פה, רק למשל המסכות האלה, זה פשוט כי אבא מאוד אהב מסכות. רציתי שתהיה איזושהי נוכחות של האהבות שלו פה היום, בגלל שאין לנו תפורה. עכשיו, המסכה הספציפית הזאת, זאת מסכה שהוכנה בשביל הצגה כשהוא היה צעיר מאוד ושיחק, היה מנהל תיאטרון את פלמזס חאוטנג בבלגיה. וזאת מסכה שהוכנה במיוחד לאיזה הצגה שם. הסוס הזה זה פשוט... הייתה לו אובססיה לסוסים והוא רצה מאוד לשלב גם סוסים בכל הצגה שהיא שהוא חשב עליה. הוא רצה לשלב סוסים ולכן הבאתי את הסוס הזה שזה מאוד מאוד, מאוד מתאים. יש את המריונטה הזאת שהיא גם כן חלק ופה יש איזה פסל שהוא שחזור של משהו מימי הביניים זה מקוננות וזה משהו פלמי וזה להיות אבא שלי פלמי זה חשבתי שזה יהיה נכון עכשיו אני אזיז את כל הדברים כדי שתוכלו גם לראות את השחקנים אז לא לתפוס יותר מדי יותר למקום ואני מקווה שתהנו. תודה.